בנעימה יפה, ישראל ראשי תיבות ירא שמיים רשי אונקלוס לומד, או יחיה שנים רבות ארוכות לעולם, זה ראשי תיבות ישראל. ישראל ראשי תיבות יחיה שנים רבות ארוכות לעולם, מצווה לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום. זה נמצא בשולחן ערוך בסימן רש פה יה, וסימן לזכור את הסימן הזה בשולחן ערוך, שזה מצווה שהיא רפה אצל הרבה אנשים, זה רש פה יה, מצווה רפויה. הרבה אנשים אומרים, טוב יאללה, אתה יודע מה, שנה שעברה גזרו עליי בראש השנה ברוך השם שנה טובה, גם בלי שקראתי שניים מקרא ואחד תרגום. אז כשם שהיה שנה שעברה, כך יהיה השנה, בעזרת השם שכך יהיה. אבל אדם מרוויח, מעריכים לו ימיו ושנותיו של אדם, התורה אומר, הגמרא אומרת במסכת ברכות, וגם אמרתי בשנים שעברו, ולמה זה נכתב, הרמז הזה רומזים אותו בפרשת שמות. זה תרמוז לי בחומש בראשית, למה רמזת את זה בפרשת שמות? זה להגיד לך שגם אם בחומש בראשית לא קראת, תתחיל עכשיו. אל תגיד, טוב, אתה יודע מה? שנה הבאה בתחילת ספר בראשית, אני מתחיל לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום. אם תגיד ככה, בדוק שגם שנה הבאה לא תקרא. אל תגיד שנה הבאה, עכשיו. אבל מה עם ספר בראשית? זה בזמן הפנאי שלך, כשקצת זה, תיקח ספר, תקרא. אבל לקרוא ספר, לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום, לא לזלזל. יצר רע תמיד מחפש לעצמו את ה... איפה לתפוס אותנו, איפה להפיל אותנו. טוב, זה דבר אחד, דברי תורה צריכים חיזוק. אני אמרתי, היה אדם אחד שדיברתי על זה לפני כמה שנים, הוא אמר לי אחרי תקופה, פגשתי אותו, אמר לי, אני, תדע לך, את הדבר הזה אני כל הזמן מקפיד עליו. ולא חשבתי שהנה הוא יתופס, כל יום קורא את הקטע שלו, ביום ראשון קורא את ראשון, ביום שני קורא את שני, זה לא הרבה זמן, זה 5 דקות כל יום. זה לא הרבה זמן, פתאום תראה, אח, תראה. סיימתי את כל התורה כולה, אני יכול. אדם צריך לתפוס, לקפוץ, מי שקשה לו, אז שיחלק את זה כל יום. הגאון הווילנה ככה היה נוהג, עושה כל יום. לא לזלזל בזה. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. הבאים, כאן כתוב הבאים מצרימה. לא שבאו מצרימה, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. הפסוק אומר, הבאים ישרש יעקב, יציץ ופרח ישראל. אצלנו הגמרא במסכת שבת, הגמרא מביאה את הפסוק הזה, ודורשת עליו דרשות. הבאים ישרש יעקב, יציץ ופרח ישראל. היה אומר האדמור מבלז, האדמור הראשון, בדרך כלל, כשבן אדם מגיע לאיזה מקום, אז מטבע הדבר שעד שבן אדם מתאקלם למקום שם, הוא לא מרגיש כל כך טוב. הוא מתגעגע לאיפה שהוא היה. כמו שבני ישראל אמרו, זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים בחינם. הם עכשיו במדבר. מה יש לך במצרים? במצרים העבידו אותך. אבל עכשיו קשה לו להתאקלם במדבר. זאת אומרת, הוא נזכר איפה שהוא היה. עכשיו קשה לו, הוא לא רוצה להתרגל למצב. טוב לו להיות איפה שהוא היה. אבל אחרי שהוא כבר נמצא הרבה זמן באותו מקום, אז הגמרא אומרת בסוטה, חן המקום על יושביו. כשבן אדם הגיע לאיזה מקום, התאקלם שמה, אז כבר מצא חן בעיניו המקום פה, אל תעביר אותו, אל תזיז אותו. אם אתה תזיז אותו עכשיו למקום אחר, אז הוא ביאף, לא טוב לו בזה. יעקב אבינו רצה ללמד את עם ישראל, תדעו לכם, מה הסוד שיעמוד לכם כשאתם יורדים למצרים שתוכלו לצאת משמה? זה כמו שהמדרש אומר שלא שינו את שמם, לא שינו את לבושם, לא שינו את שמם, לשונם ושפתם, ושם, לשון ומלבוש. לא שינו את שלושת הדברים האלו. זאת אומרת שתמיד, כשאתה מגיע לאותו מקום, תמיד תרגיש, אני פה גר ותושב, אני לא מתאקלם פה למצב אף פעם, אני לא מתרגל בשום אופן למצב פה, אני תמיד חושב מתי אני כבר חוזר אחורה, מתי אני חוזר בחזרה לארץ ישראל. זאת אומרת, הבאים ישרש יעקב, יעקב אבינו ישריש בילדים שלו, תמיד תהיה במצב של באים, אני עכשיו באתי, עכשיו באתי, הבאים ישרש יעקב. יעקב ישריש את זה אצל הילדים שלו, וממילא יציצו פרח ישראל, ממילא הייתה תקומה לעם ישראל שהם יצאו. אבל אם הם היו נטמעים בין המצריים, שם השם ישמור, אז השם ישמור, היו חלילה נטמעים, לא הייתה יכולת לצאת ממצרים. אומר, ואלה שמות בני ישראל, הבאים מצרים, הם באים, הם כל הזמן... 210 שנה שהם נמצאים שם, והם כל הזמן נמצאים במצב של באים. עכשיו באנו, עכשיו באנו, עכשיו באנו, עכשיו באנו.
אף פעם לא להתרגל למציאות הקיימת. שבוע שעבר הייתי בבני ברק, בליל שבת התפללתי עם אחי ברמת גן. אז פגשנו שם איזה יהודי מבוגר שעלה מעיראק, אז הוא נתן לאחי דף שצילמו אותו בבני ברק לפני 44 שנה, מיד אחרי מלחמת יום הכיפורים. שם הצילום של הדף זה צילום מספר בן איש חי, דרשות על התורה. תראו איזה כמו נבואה שהבן איש חי כתב את זה לדורות, בן איש חי כתב את זה הרבה לפני מלחמת יום הכיפורים. אז הוא בין הפסוקים מפרש שמה על המפגש של יעקב ועשיו. אז יעקב, עשיו אומר ליעקב, ויאמר עשיו, נשאה ונלך, ואליך לנגדך, בוא נלך, בוא נלך יחד. אז יעקב אומר לו, לא, אדוני יודע, כי הילדים רכים, והצאן והבקר עלות עליי, ודפקו יום אחד. אז הוא מפרש, אומר בהתחלה, עשיו כשהוא בא, אז הוא בא עם 400 איש עמו, רצה לכתוש ולהילחם עם יעקב. הוא לא הצליח, וישקהו, היה וישכהו, הוא רצה לנשוך אותו, אבל לא הצליח, נשק אותו. אומר, טוב, לא הלך לי בכוח, אז אני אנסה עכשיו את החיבוק דוב. אני אגיד לו, ויאמר עשיו, בוא נסעה ונלך, ואליך לנגדך. נלך, אני איתך בשווה. אז אומר הבן איש חי, עשיו, מה שהוא עשה זה מעשה אבות סימן לבנים. זה מרמז על, על מלכות אדום, שכשהם יראו שבכוח לא הולך, אז הם יגידו, טוב, בוא נלך. אז יתחילו לתת שוויון זכויות. ככה בן איש חי כותב שם, יתנו שוויון זכויות, ואז השם ישמור יהיה ויתערבו בגויים וילמדו מעשיהם. אומר הבן איש חי, אמר לו יעקב לעשיו, אדוני יודע כי הילדים רכים, באופן כזה אני יודע שאתה יכול עליי, אם אתה מחבק אותנו, תראה מה יהיה, עלול להיות התבוללות, עלול להיות השם ישמור, ומה שיהיה אחר כך, הוא דפקום יום אחד. אומר הבן איש חי, יום אחד זה יום יחיד ומיוחד בשנה, שזה יום הכיפורים, שביום הזה עשיו יצליח להתגבר, אפילו ביום הכיפורים, שזה יום שהשטן לא יכול עליו, הוא לא מקטרג, אפילו ביום הזה יבואו האומות וילחמו עם עם ישראל. ככה בן איש חי כתב עוד עשרות שנים לפני מלחמת יום הכיפורים. אז הם צילמו את הדף הזה, אז מיד אחרי מלחמת יום הכיפורים, ואמרו, תראו כמה צריך לשמור על החינוך של הבנים והבנות. תראו מה שקורה, הרב כתב את זה לפני עשרות שנים, כבר ניבא את זה, תראו, תהיה מלחמה ביום הכיפורים. אף אחד עוד לא ידע לפרש את זה ולהגיד את זה בצורה הזאת, כמו שבאמת זה קרם עור וגידים והיה למעשה, אבל תראו כמה אדם צריך להיות במצב של הבאים מצרים, הבאים, אני עכשיו באתי, אני לא שוקע פה, לא שוקע, אני לא מתרגל למציאות. זה תמיד אדם בכל מצב שהוא נמצא, אז אם הוא לוקח את זה, זה ודאי לחכימה, אדם חכם מבין מדעתו על כל סיטואציה שהוא נמצא, לא להתרגל למציאות, לא להתרגל, ונמצאים לפעמים השם ישמור במקומות עבודה, ויש מקומות שהם מקומות עבודה של גברים ונשים, ואז הוא מרגיש שזהו, כבר כולם רגילים פה, רגילים, רגילים, אוי ואבוי למקומות של הרגילים האלו. תמיד אתה צריך להיות במצב של הבאים, אני לא מכיר, אני לא יודע, הבאים מצרימה, עכשיו באתי, שלום שלום ותו לא, לרחוק, לקרוב, לרחוק יותר מאשר קרוב, תמיד צריך להיזהר, זה לעשות סייג. מצרים העי פתוחה, במצרים המם סגורה. ולכן, אם אתה תהיה יפה מאוד, אם אתה תהיה במצב של הבאים, ממילא אפשר להיות מצרימה. מצרים כתוב בהתחלה מם פתוחה, מצרים. בסוף, מם סתומה. לרמז שכל מי שנכנס למצרים לא היה יכול לצאת. אבל אם אתה תהיה במצב של הבאים, עכשיו באתי, אז תדע לך, זה יגרום לך שיהיה מצרימה, לא יהיה מצרים. יהיה בסוף פתוח, אתה תוכל לצאת, אם היה, יש שני פתחים בסוף. לא פתח אחד, אבל אם לא, אם לא, יהיה מצרים חלילה. הבית ישראל מגור הוסיף על זה, והוא אמר, הבאים מצרימה, לפעמים בן אדם נמצא במצב של מצר, צער ומצוק מצאוני. אומר עכשיו, בן אדם שהוא נמצא במצב שהוא מסובב בתלאות, מסובב ביסורים, אז בן אדם כבר מאבד את האמונה שלו, מאבד את הכיוון. אומר אבל אדם, גם במצב, זה ניסיון כמובן, אבל אומר גם בן אדם שהיה במצב הכי קשה שיש, והוא רואה שהסוף לא נגמר, המציאות של הניסיון שהוא נמצא בה, שמע, אני לא רואה את האור באופק, אני לא רואה את האור בקצה המנהרה, תמיד תהיה במצב של הבאים מצרים, כמה אני לא סובל הרבה. העבר אין, והעתיד עדיין. אז למה לדאוג? אז בשביל מה? דאגה מניין, אז למה לדאוג? להיות במצב, גם כשאתה נמצא במצרים, להיות במצב של הבאים. וזה
שאדם יחזק את האמונה שלו בדבר הזה לדעת, יש מישהו שהוא עושה, עשה, עושה ויעשה לכל המעשים כולם, אף אחד לא שכח ממך. ולפעמים כל מה שהקדוש ברוך הוא מביא ניסיונות על הבן אדם, מביא אותו לאיזה מקרה שזה רק בשביל שהוא רוצה לשמוע את הבן אדם. היה איזה יהודי שבא לרב שטיינמן, התחיל להשתפך לפניו, הרב ככה וככה, התחיל לספר לו, אני סובל מזה וזה. אז הרב שאל אותו שאלה, מילה אחת, התפללת? התפללת על זה? אמר לו הרב, לא. זאת אומרת, כל כך הרבה אתה סובל, לא היה לך הזדמנות אפילו פעם אחת. הרב, אני מתפלל 3 פעמים ביום. כן, אבל על זה התפללת? נכון, אתה מתפלל, מגן אברהם, חיי מתים, האל הקדוש, הרבה אתה מתפלל. על זה, את זה הקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע ממך. זה הדבר שאדם צריך לדעת, החיבור שיש בינינו לקדוש ברוך הוא, שאדם יתפלל, שאדם ירים את העיניים, מה תשתוחחי נפשי ומה תהמי עליי, וחילי לאלוהים. ואם אתה תעשה ככה, כי עוד עודנו ישועות פניי ואלוהי, עוד אתה תודה לו, עוד הרבה ישועות אתה תראה. אבל קודם כל שיהיה וחילי, למה תשתוחחי, למה אתה הולך ככה, למה קודר אליך בלחץ אויב, כן ככה הולך. וזה מי אמר, דוד המלך. עם כל הצרות שלו וכל האיסורים שלו, יש מישהו שסבל יותר ממנו. ואף על פי כן אומר, למה תשתוח אחי? למה אתה הולך ככה? תרים את עצמך, וחילי אל אלוהים, תייחל. אז עוד עודנו ישועות פניי ואלוהי. אתה עוד תודה, תראה. כמה אדם צריך לחזק את עצמו בדבר. לפעמים אני אומר לעצמי, האם מגיעים לבית הכנסת, אתה קצת בלחץ, החזן יתחיל את הקדושה, לא יתחיל את החזרה, אני אפסיד את הקדושה, לפעמים אני עושה חשבון. אני התחלתי חזרה, התחלתי תפילה, עכשיו לא מעניין אותי, אפסיד קדושה, אחר כך אני הולך לשמוע קדושה במקום אחר. עכשיו אני רוצה להתפלל. אם לא עכשיו, אז מתי כן? עובר תפילת שחרית, אני מסתובב אחורה תפילת שחרית. אבל אתה מפסיד, אם לא תתפלל עכשיו, אז מתי תתפלל? יש לך כל כך הרבה דברים שאתה רוצה אותם. נו, תתפוס את עצמך, תפילת 18. תתפלל, תעמוד, תשתבך. אתם יודעים שכשבן אדם, קצת, אני אומר את זה מניסיון שלי, אבל כל בן אדם יכול להרגיש את זה. כשבן אדם באמת רוצה ומבקש איזה משהו, והוא מכוון בתפילה ומבקש את הטעם המתוק הזה שהוא מרגיש בתפילה, לא ימצא בשום מקום אחר. אתה מרגיש פתאום איזה השתפכות הנפש אתה מבקש, ויש לך אפשרות לבוא לבקש. יש לך אפשרות בלי, זה לא כלול בחבילת שיחה שאתה משלם לסלקום או לאורנג' או משהו, כלום, הכל בחינם, רק תבקש. איזה טעם טוב בן אדם יכול לקבל. אבל אם בן אדם תמיד נמצא במרוץ, טק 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 טק, הוא לא יכול להרגיש, אם הוא לא מתבונן במילים, אם הוא לא מתבונן במשמעות של המילים, הוא לא יכול להרגיש מתיקות בתפילה. איך תרגיש? אני נמצא במרוץ, אוטוסטרדה, איך תרגיש? תחכה קצת, תתבונן, תראה, איזה מילים יפות כתוב כאן. מלפניך מלכנו ריקם, אל תשיבן, אל תשיב אותי ריק, ריבונו של העולם. אתה הכל יכול. כמו שאני הולך לבקש ממישהו, טוב, אל תיתן לי 10. תן לי 8, תן לי 7, אבל מה, בלי כלום, אתה מחזיר אותי ריק. לא יפה, בפניך מלכנו, ריקם אל תשיבנו, אתה מלך, אתה לא בן אדם פשוט. זה כשבן אדם מחבר את עצמו, טוב. ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. ידוע מה שהכלי יקר מפרש. מה זה אשר לא ידע את יוסף? הוא לא ידע את הגזרה שהיה עם יוסף. כל מה, את כל ההשתלשלות העניינים של יוסף הצדיק. יוסף הרי האחים רצו להרוג אותו, זרקו אותו לבור, אמרו טוב, אנחנו זורקים אותו לבור, חיסלנו את הזה. ואז דווקא מהבור, משם הוא יצא למלך, זרקתם אותו לבור, מכרתם אותו למצרים, חשבתם שאתם מתפטרים ממנו, והנה תראה, עלה למלוכה. ויקום מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף, הוא לא ידע שהגזרה האמת והחריצות שקר. תדע לך שגם כשאתה חושב שאתה מתפטר מהם, משם תצמח הגאולה, משם הקדוש ברוך הוא יזריח להם את אור הגאולה. מהמקום שהאדם חושב שזה המקום הכי אבוד ומשם אין לי מה לעשות, אשר לא ידע את יוסף. וכן להפך, כתוב במדרש שהעבדים של פרעו, כשבאו אליו אמרו לו, אדוננו המלך, בוא תגזור גזרות, אז הוא לא רצה. אבל למה פתאום לגזור גזרות? מה, שכחתם מי היה פה מישהו שהמשנה למלך, שפרנס את כולם? ויחלקל אותם ללחם לפי עטף. אמרו לו, אתה לא עושה מה שאנחנו רוצים? הורידו אותו 3 חודשים מהכיסא. 3 חודשים הוא יושב על הרצפה, שם ישבנו גם בכינו. אז הוא אחרי 3 חודשים שהוא רואה שהוא הפסיד את המלוכה. שמע, זה לא הולך ככה. אמר להם, טוב, אתם יודעים, מה שאתם אומרים אני מוכן. מכאן רואים כמה בן אדם יכול להתהפך ברגע. כמה בן אדם יכול, זאת אומרת, זה לא הוא, הוא מבפנים מבין, שמע, זה
אני צריך לעשות מה שההיגיון אומר, ההיגיון צריך להכיר טובה ליוסף הצדיק. אבל אף על פי כן, בן אדם מוכן למכור את עצמו בשביל להדביק את עצמו חזק לכיסא המלוכה הזה. וכמה האדם, כתוב, עקוב הלב ואנושו, מי ידענו? כמה הלב הוא כזה מסולצל ומפולפל, ואם אדם לא תופס את עצמו במוסר השכל ומעמיד את עצמו לפעמים, אז הוא שובב גדול הלב. עקוב הלב ואנוש. היה איזה יהודי שבא לרב שטיינמן, דפק אצלו בשעה מאוחרת מאוד בלילה. אז הרב פתח לו, שעה מאוחרת בלילה, אז הוא מספר לרב שהוא אבל, הוא באמצע שבעת ימי אבלות. ואבא שלו מגיע אליו כבר כמה פעמים בחלום, יומיים נראה לי בחלום, ובקש ממנו שילמד לעילוי נשמתו משניות. אבל הוא אבל, הוא לא יכול ללמוד משניות. אז מה לעשות? אז זה המלווה שהיה צמוד לרב, אז הוא אמר, אני לא זוכר מה הרב ענה לו. אבל כשהוא הלך, אז הרב נכנס הבית, והרב אומר לי, הרי בני ברק יש הרבה רבנים. מה קרה שהוא דפק רק אצלי באמצע הלילה? כנראה מהשמיים רוצים לרמוז לי, אהרון, אהרון, אתה כבר זקן, ועוד מעט תעלה לשמיים. אל תחכה שהילדים שלך יש, תצטרך לבוא לילדים שלך בחלום. תלמד אתה בעצמך, תכין את עצמך. תראו, מישהו אחר היה דופה, היה חושב לעצמו, איזה מכובד אני. בטח אותו יהודי היה בטוח שאני בשעה כזאת יושב ולומד, אני לא מפריע על הרב באמצע השינה, זה בסדר. כאילו היה מתפאר בזה, תראה, שאלות כאלה קשות של אנשים שבאים מהעולם העליון, למי מפנים? לגדול הדור. אז הוא היה מקבל על עצמו פרגונים, מחמיא לעצמו. אומר, הוא במקום לפרגן לעצמו, אז הוא מייסר את עצמו. אדוני, שולחים לך רמזים מהשמיים, תכין את עצמך, מה אתה חושב? זה אדם שעובד על עצמו, אדם שהוא לא... משחקי הכבוד אצלו זה שום דבר, הוא רוצה לדעת מה השם רוצה ממני. זה גדלות של הרב, הצניעות שלו והפשטות שלו. ויומר מלך מצרים למילדות העבריות אשר שם האחת שפרה ושם השני תפועה, ויומר בילדכן את העבריות, אז הוא אומר להם להמית אותו. ואחרי שמשה רבנו נולד, ותרד בת פרעו לרחוץ על היאור, ונערותיה הולכות על יד היאור, ותרא את התיבה בתוך הסוף, ותשלח את המטה ותיקחיה. אומרת הגמרא, מה זה ונערותיה הולכות על יד היאור? רש"י מביא, אצל היאור. ורבותינו דרשו הולכות לשון מיתה, כמו הנה אנוכי הולך למות. למה? הולכות למות לפי שמיחו בה, והכתוב מסייען, כי למה לנו לכתוב ונערותיה הולכות? למה כתוב ונערותיה הולכות? אלא הם יחובה. ולמה? היא רצתה, כתוב הגמרא אומרת, ותרד בת פרעה לרחוץ על היאור, לרחוץ מגילולי בית אביה. בתיה ירדה להתגייר. היא הולכת להתגייר ורואה שמה את התיבה. אז היא רצתה למשוך את התיבה ולהציל את הילד. אז הנערות המשרתות אומרות לה, הרי גזירה של מלך, אלה הרחוקים עוד מסתפקים. לעשות מה שהמלך אומר או לא לעשות. אפשר לצפצף או שהשוטרים עלולים לתת לנו קנס. זה הרחוקים. אנשים שנמצאים רחוק מהעיר, מעיר הבירה. אבל אלה שנמצאים קרוב לעיר הבירה, אלה ודאי צריכים לעשות את מה שהמלך אומר. ויותר, כל שכן את, הבת של המלך, אם את לא תעשי מה שהמלך אומר, אז מי כן יעשה? את מצפצפת על אבא שלך? אז הם מחו בה. והיא החליטה, לא, אני רוצה, ירדה לרחוץ מגילולי בית אביה, מתוך ה... תומעה של גילולי בית אביה, הרדה להתגייר. והם מפריעים לה. טוב, מי שקורא ככה? בואו ניכנס לראש של בתיה. זה מראה, זה פשוט, שאנחנו מסתכלים על זה, זה מעשה שטן? מעשה שטן שרוצה להפריע לה. אבל היא מסתכלת, לכל דבר שאדם רוצה, אם זה מעשה טוב, יש קשיים. זה דבר שהוא אדם צריך לקחת בחשבון. יש לך משהו טוב שאתה עושה, קח בחשבון שהשטן לא יעבור עליך על זה בשתיקה. והוא יזמין לך קשיים. והקשיים שהיה לה פה, שהנערות המסורות במרכאות, אומרת לה, גברת, מה, את לא תעשי מה שאבא שלך אומר? ואז יש חשש על שנה, יש חשש וכו'. אבל הבא להתאר מסייעים בידו, זה מה שהגמרא מבטיחה. מי שבא להתאר מסייעים בידו. היא עשתה מה שהיא יכולה לעשות. היא רוצתה להתגייר, רוצתה להציל את משה. אבל יש פה כמה מפרעות. אל תדאגי, את לא יכולה לדאוג להם. יבוא המלאך גבריאל, חוותם בקרקע, תשפחה אחת. לא יודע אם נקברו או לא, אבל בכל אופן נשארו שם. כתוב, בא גבריאל וחוותם בקרקע. בא מלאך גבריאל, ככה הגמרא אומרת, במסכת סוטה.
הבעל יתאר מסיים בידו, אתה תעשה מה שאתה יכול. אקרא לאלוהים העליון, לאל גומר עליי. אתה תקרא, קדוש ברוך הוא יגמור. מה שאתה לא יכול זה תשאיר בשבילו. אבל אתה יכול לעשות משהו, תעשה. אתה יכול ללכת להתגייר, אתה יכול. אבל יש פה כמה נודניקיות. אל תדאגי, צריך סידור, תקבלי. אלה יקבלו ברכב ובסוסים, יתאמנו בקרקע. אחר כך היא תרצה למשוך, יאריך אולי את היד. הבעל יתאר מסיים בידו. זה כלל גדול שאדם ידע. לא להיבהל מקשיים. קשיים יש. אם זה נכון מה שאתה עושה, זה דבר שבקדושה, זה דבר טוב, זה תעשה. אבל הרי לפעמים אני נתקע במבוי סתום, כשבאמת תגיע לקיר סתום, תראה שהוא ייפתח. איך? מה אכפת לך? מה אתה שואל? מה, דרך אחת למקום? וכי, אם משה רב, אם בתיה, לא יצויה, שבתיה בת פרעה לא הייתה הולכת להתגייר, חסר דרכים לקדוש ברוך הוא להציל את משה? מה, זה הדרך היחידה? אבל תראו כמה בתיה זכתה. זה סתם חשבתי על זה היום. כתוב בזוהר הקדוש, יש היכל מיוחד בגן עדן, היכל בתיה. זה ההיכל שבתיה בת פרעה נמצאת שם, שם יושבות נשים צדקניות. היכל של בתיה, בתיה בת פרעה. איך היא זכתה? היא ירדה להתגייר. רצתה לעשות משהו קטן. רצית לעשות משהו קטן, אני כבר יזמן לך שכל ההצלה של משיען של ישראל, כל נתינת התורה, קריאת ים סוף, כל הקידוש השם שנגרם מזה, ראו עמים. כל מעמד הר סיני, 40 שנה משה נהיג את עם ישראל במדבר, מלחמת סיחון ועוד, כל ה... זה בזכותה. היא, אבל גם אם לא הייתה עושה, נכון, אבל מגלגלים זכות על ידי זכאי. ודאי שגם היא מקבלת זכויות מזה. יש זכויות. הקדוש ברוך הוא מזכה כל אחד ואחד. סיפר, היה איזה יהודי אחד בצרפת. גם שהיא רצתה להתגייר בזמן שעם ישראל נמצא בתחתית. אמת? זה היה גדולה. לא לחכות לעם ישראל שהם יהיו למעלה, בגובה, ואז תבוא להתגייר. הפוך, שהם בשפל המדרגה, שמעבדים אותם בפרך, נכון מאוד. ואף על פי כן, היא הולכת, כי זאת נקודת האמת, אז היא הולכת להתגייר. תראה מה היא זכתה. באמת, זו זכות. היה יהודי אחד בצרפת, עשיר אחד, דויץ', היה מחזיק תורה גדול. ראשי ישיבות היו באים, היה מקבל אותם בסבר פנים יפות. פעם אחת, ראש ישיבה אחד, רצה לשאול אותו, תגיד לי, מה זכית? מה הזכות שלך? לא רק מה זכית לעושר, לעושר יש הרבה עשירים. מה זכית? להחזיק תורה. להחזיק תורה זה זכות. לא כל אחד זוכה להיות מהנושא הארון של התורה. מה זכית? אז הוא אמר לו שהוא בצעירותו היה בהונגריה, בבודפסט, כשהתפרצה מלחמת העולם השנייה, ו... ראש העיר שם בבודפסט היה אנטישמי מובהק. הוא אומר שיום אחד הוא החליט לכלוא כמה מאות יהודים ורצה לעשות כעין קבלת פנים למחשמם לנאצים. אז הוא קלה כמה מאות יהודים באיזה מחנה, ומהם היה משתמש לעבודות כפייה, כשבבוא היום יבואו הגרמנים, הנה, תראו, יש לי פה רשימות מסודרות, יש פה יהודים שעובדים. זאת אומרת, היינו בתוך המחנה, סבלנו סבל נורא והיום, חרפת רעב, תנאים תת אנושיים, אבל ביותר הפריע לנו המאכלות, נבלות וטרפות שהיה שם. מאכילים אותנו פה נבלות וטרפות, הם לא רצו לאכול, אז הם ממש התנזרו מאוכל. אז הוא אומר, אחרי תקופה קצרה, הם הבינו שאי אפשר להתקיים ככה, אתה לא אוכל, וכאילו כמעט כל האוכל שמביאים זה רק הנבלות האלו. אז הם החליטו לגשת למפקד ולבקש ממנו, תן לנו להקים מטבח כשר. אז הם החליטו להתווכח, התחילו כבר להתווכח ביניהם, לגשת או לא לגשת. אם תיגש, יכול להיות שהוא יענה, יכול להיות שהוא יחמיר את התנאים עוד יותר. הם התווכחו ביניהם, בסוף הוא אומר, על החיים ועל המוות, החלטנו שאנחנו הולכים. אז הם ניגשו למפקד, אמרו לו, ככה וככה אנחנו רוצים מטבח כשר. אז הוא אמר להם, תשמעו, אני לא יודע מה זה מטבח כשר, אבל אני מבין שמטבח כשר זה שאתם תאכלו פחות ממה שכולם אוכלים. לא אכפת לי לתת לכם, אבל תדעו שאם יום אחד אחד מכם מחסיר בעבודה, אני מוחק לכם את היישוב. אתם תהיו מחויבים לאכול את מה שכולם אוכלים. הם שמחו מאוד, אומר אבל שבגלל הרצון להראות לו שאף אחד לא מחסיר מהעבודה, היה להם מוסר עבודה כזה גבוה. האם התנאים הקשים שהיה להם, עבודה קשה, אם אחד מהם היה חולה, כולם היו מחפים עליו, היו משלימים היו משלימים את המכסה שהוא צריך לעשות. ככה הם יצרו מצב שכל אלה שאוכלים במטבח הקשר הזה, זה היה עבודה כסדר, אף אחד לא פספס.
אומר, עברה תקופה, ויום אחד מפקד המחנה, המפקד, קרא לכל היהודים שנמצאים שם. אמר להם, תשמעו, אני קיבלתי מכתב מהמשרדים מעליי, וביקשו ממני לחלק את המחנה לשניים. חצי מהמחנה, אני צריך לשלוח לחזית, אלה בשר תותחים, השם ישמו. וחצי מהמחנה ילכו איתי לעבודות פה בעיר, זה לא עבודות של, לא עבודות שיש בהם סכנה של פיקוח נפש. עבודות של סידור, לעשות ככה, לעשות ככה. הוא אומר שהמפקד הזה, את כל ה-150, לא יודע כמה יהודים שהיו שם, ואכלו רק את האוכל הכשר, אמר להם, אתם אני רוצה איתי. למה אתם במשך כל התקופה הזאת, לא פספסתם יום העבודה אחד, כאלה עבודים חרוצים אני צריך איתי. השאר שילכו שם על החזית. הוא אומר, כל מי שהלך לחזית לא חזר. ומי ששרד את כל המלחמה ונשאר בסופו של דבר חי, זה רק אלה ששמרו ואכלו רק אוכל כשר. הוא אומר, תראה שאנחנו נמצאים, אנחנו חושבים על עצמנו, ריבונו של העולם, תראה כמה אנחנו מקריבים בשבילך, כמה אנחנו עשינו, ותראה שכל זה יגרום, שזה יהיה זכות ההצלה שלך, זה מה שבסופו של דבר יגרום שאתה תנצל ותישאר בחיים. כי לדעת שדרכיה דרכי נועם, כי עץ חיים היא למחזיקים בה. כל מה שהתורה מצווה אותנו זה רק לטוב לנו כל הימים, לחיותנו, כי היום הזה, הקדוש ברוך הוא יעזור לנו לשמור, לעשות, ולקיים את כל דברי תלמוד תורתו באהבה. הלילה בעזרת השם, הלילה הראשון של שבבים, כמעט שבוע עבר, אבל הלילה הראשון, ליל שישי, היסוד, אז בעזרת השם, השם ייתן כוח, ליל שישי, 3:30 בעזרת השם, קריאת תהילים, מי שרוצה להישאר פה, אז גם כן, תבוא עליו ברכה. מה עכשיו? ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.